ג'ינג'ר. כיסא. מעכשיו, שולחן, שידה. מעכשיו כל פעם שיש שתיקה ואין לי מה לומר, זאת מילת המפתח שלי. ג'ינג'ר. האמת שכן. אני זוכר שהיה לנו... מילת ביטחון, נכון? תמיד יש מילת ביטחון. זהו, את הזכרת לי עכשיו בשנייה פתאום, באיזה זיק שהדחקתי, שהיה לנו סימן מצוקה. נכון. בתוכנית. ציפור מעופפת. ציפור מעופפת. סימן הכי מוסתר ולא גלוי, כאילו. מוסתר? לא מוחצן. לא, בצחוק. הכי מוחצן. נו, כן. כן, לא יכולנו לחשוב על משהו עדין יותר? נראה לי זה היה חלק מהקטע. כן, כזה בקליניקה עם יעל, פתאום שנינו כזה מתחילים לנופף בידיים. כן. לא, אנחנו כאילו קצת מסתלבטים על כשיש שקט ואין מה לומר, אז מציינים את מה שיש על השולחן והארוחה. אבל גם אנחנו חווינו רגעים ששקט. אני חושב שכל זוג בטח חווה, או רוב הזוגות חווים. רגע, יש הבדל אבל. יש שקט שהוא... יש שקט שהוא שקט טוב. שהוא שקט שלא מעורר בך איזושהי תחושה שהיא לא נעימה, שאתה כזה לא יכול להסתכל על המסך. ויש שקט שהוא מבהיל. מהצד של הצופה, את אומרת? מה זה על המסך? כן, אהבתי עכשיו מהצד של הצופה, אבל באופן כללי... אני חושב שבתחילת הדרך כל שקט הוא... אני לא יודע אם אני קשה לי להכליל, אבל רוב רגעי השקט בתחילת קשר, הם מקבצים איכשהו. אולי יהיו כאלה שלא כזה מפריע להם, יהיו כאלה שיפריע להם יותר. אולי בתוך השקט יש עניין של להגדיר כמה זה מפריע, או כמה זה רועם. כמה השקט הוא רועם. אני לא מסכימה, אני לא חושבת שכל שקט, גם לא בתחילת קשר, זה שקט שהוא רועם. לא, זה לא מה שאמרתי. אני אומר שיש שקט שהוא רועם, ויש שקט שאולי הוא יחסית אפשר להחליק עליו, אבל בכל מקרה, בסיטואציה של תחילת קשר, שקט זה משהו שמאכיל אותך סרטים, לא יעזור. אבל זה ממש תלוי גם בשפת גוף. גם אם אתה סבבה איתו, גם אם אתה בביטחון עם עצמך, והכל קול, ואין לי בהם שקט. זה תלוי בשפת גוף, זה תלוי באינטראקציה, זה תלוי באיזושהי... במבט מהעיניים, בחיוך. יש שקט ויש שקט. נכון, יכול להיות שלא כל שקט הוא... לנו היו רגעים של שקט. כן, אבל הם לא... כאילו, לצופים אולי. לא, לצופים כן, הם קיבלו הרבה שקט. אבל אותי זה לא היה מכווץ. נכון. עכשיו, אני... אבל זה כן, אותי זה כן נכנס למחשבות. מפריע לך עכשיו שיש שקט? לי זה לא מפריע. לך זה מפריע? זאת אומרת... לי לא מפריע שקט, אז... זאת אומרת, הייתה איזושהי אי נוחות... מחוסר היכרות של הבן אדם? מחוסר היכרות, בדיוק. בגלל זה אני אומר בתחילת הקשר. כן, אבל עדיין, יש פה עוצמות אחרות. אז כשאנחנו מדברים על אולה ואופיר, אז כן, במקרה הזה של המסעדה, לא יודע, חדר אוכל, מה שזה לא היה בסיישל שם בירח דבש. אבל זה לא רק בסיטואציה הזאת, זה כבר כמה וכמה סיטואציות שראינו. כן, לא בכולן היה שקט, דווקא הרבה הם כן דיברו. כן, הדברים כן נפתחו. בהמון סיטואציות היו בזה שאיזושהי הבעה, לא רוצה להגיד חלולה, אבל איזושהי הבעה לאוויר, אפילו לא משאירה מבט אליו. אני מודה שאני צריך את העזרה שלך פה, כי אני לא לגמרי מבין מה קורה שם. זו האמת. אני גם לא מבינה, אני גם לא כל כך מבינה. אני כן יודעת שבהתחלה הייתה איזושהי תחושה של... פרק הראשון שלהם היה מאוד, אוקיי, אולי אנחנו לא מה שהיינו מצפים אחד מהשנייה, או במיוחד מהצד שלה, עליו, אבל אני פה בשביל להתמסר והכל קול. כן, אז ההתחלה הייתה מאוד אופטימית, כי זה באמת היה נראה שגם אם אין שם אולי את המשיכה הראשונית, או שאולי הם לא אולי הטייפקאסט אחד של השנייה, אבל כן, יש פה פתיחות מאוד גדולה ורצון מאוד גדול. נכון, מדברים על הדברים. אז זה היה נראה אופטימי. וגם הוא היה all over the place, אז אמרנו, אוקיי, אולי הוא שנייה ינחה, תירגע מההתרגשות של החתונה, וכאילו השיח יוכל להיות יותר באיזשהו אותו תדר, או כזה בגובה העיניים, ובאמת אולי פחות מרצה, ובסוף ראינו שכן יש פה איזשהו ריצוי, מהצד שלו כזה לרצות אותה, איך שהיא תופסת את זה, איך היא הסבירה שם, היא לא רוצה להוביל. זה נראה לי האישו מהצד שלה.
זהו, בדיוק, כן, אני חושבת שיש פה את העניין הזה. יכול להיות שבקשרים קודמים, או אולי בכלל בסיטואציות חיים שהיא חוותה. היא אמרה שם באמת מקשרים קודמים. זהו, אז היא רגילה מאוד להיות הדומיננטית, המובילה, הזאת שסוחבת את כל הקשר עליה, וזה מאוד מתיש. בינתיים, אני לא מבין, זאת אומרת, קשה לי להבין בתור צופה ממה שראינו, מה שהראו לנו, כמה כבר היה על הכתפיים שלך להוביל, שאת כל כך חסרת סבלנות. יכול להיות שהיא חושבת שזה הולך למקום הזה, בגלל מה שהיא חוותה לפני. יכול להיות שהיא כל כך בטראומה מהדבר הזה, אולי חוותה דברים כל כך קשים בעניין הזה של להוביל כל הזמן. גם, זה באמת, אמרתי את זה קודם, זה ממש מתיש להיות הבן אדם שסוחב על עצמו את כל הקשר, את הזוגיות, את הבן אדם השני, כשאתה לא מרגיש שאתה יכול להישען. יכול להיות שהיא מרגישה את הדבר הזה, אולי היא מרגישה שאופיר במקרה הזה הוא הדמות שצריך רגע להחזיק אותה, שהוא זה שצריך להישען, ולא לשם כך היא הגיעה. היא הגיעה כנראה, כדי שמישהו עכשיו יהיה שם בשבילה, שהוא זה שיסחוף אותה ויקח אותה ויוביל את הסיטואציה. אבל יש שם בשבילה חייב להיות אני עכשיו הוביל ולא את. אולי ככה היא רואה את זה, ככה זה, אולי כרגע בנקודה הזאת, זו ההשקפה שלה, שכדי להרגיש להיות מוגנת ובטוחה, היא צריכה עכשיו מישהו שיוביל, שישלוט בסיטואציה, אוקיי. אבל שוב, אני לא כל כך הבנתי גם. אני אהבתי דווקא שהוא פתח שם את שמתי שהוא עלה לו כבר, והוא אמר, אני לא מבין אותך, אני מרגיש לי שאת חסרת סבלנות כלפיי. ויכול להיות שזה נכון גם, יכול להיות שקשה לה להכיל אותו בגלל מה שאת אומרת, בגלל דברים מהעבר, בגלל שזה מאוד לא מה שהיא ציפתה, או משהו שקשה לה לחוות. עדיין לא אהבתי שם, זאת אומרת, זה עוד פעם, אנחנו ראינו חלק מהסיטואציה, לא את הכל, אבל ממה שראינו זה היה עבריות. יפה, זה היה ממש שקט. וואו, למה? את יכולה להתעטש? לג'יט, יש לי אפצ'ים שקטים, ממש. יפה, הם ממש שקטים. רגע, שאני לא אשכח. פחות אהבתי את ה... אני נראה שהיא עכשיו בקושי, וכשהוא מתחיל קצת לפתוח איזה משהו, אתה רוצה ללכת לחדר, זמן לעצמך, שהיא ציינה את זה שזה משהו... במקום אולי חברי, אבל זה הרגיש כאילו, את משליחה עליו קצת את מה שאת מרגישה. ואני ממש טועה, אבל... לא, אבל זה ממש הרגיש ככה, זה גם הרגיש משום מקום, שהיא אומרת לו, אם אתה מרגיש, אתה יכול לקחת את הערב על עצמך, אתה יכול... בלב כזה שיעשה את זה, כאילו... לא, אבל זה ממש הרגיש שהיא רוצה... קצת הרגיש שהיא רוצה שהוא יגיד את זה לה. כאילו, הרגיש שהיא קצת רוצה לקחת את הערב לעצמה, שהיא רוצה שנייה לא להיות בסיטואציה הזאת, היא מאוד בכוח מנסה לא להוביל את הסיטואציה, ואז מה שקורה זה שהיא יושבת שם בשקט הזה, שהוא שקט מאוד, מאוד רועם, כמו שאמרת, שקט שהוא לא פשוט להכלה, והצד השני גם מרגיש את זה. וזה קשה להיות בסיטואציה הזאת. פשוט מאוד אינטנס, אם אתה לא באמת בטוב עם הצד השני בשבוע הראשון הזה של החופה לתוך ירח דבש, לתוך כל הטירוף, זה ממש, נראה לי, אתה לא יודע מה הולך לצאת ממך. אני חושבת שהטעות הכי גדולה שכמתמודדים אנחנו עושים... משתתפים, לא יודע אם לקרוא... למה אמרתי מתמודדים? היה לי מושג למה אמרתי את זה. כאילו זה, כן. זה פרס. היה לי מושג. כאילו יש פרס בפוטנציאל, אבל... לא, אין שום קשר למתמודדים בדבר הזה, כן. למה אמרתי את זה? אין לי מושג. לוקחת את זה בחזרה. לא, אז מה שבאת רציתי להגיד זה ש... עכשיו נקטע לי חוט המחשבה. מה שרציתי להגיד זה ש... הטעות שלנו כמשתתפים, זה שאנחנו באים עם ציפייה מאוד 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 גדולה, והיא גם מאוד הגיונית, כי זה דרך ארוכה לשם, אז הציפייה כל פעם נבנית ונבנית ונבנית. ואנחנו לא משחררים ממנה. וברגע שהדבר הזה מתחיל, והציפייה לא... וזה לא עומד בציפיות שלנו, זהו, זה כאילו מרגיש שהכל מתמוטט ומאוד קשה להיות בסיטואציה. אז פשוט, מה שאני חושבת, כן? מה שנראה לי שיכול להקל, זה גם אם זה לא עומד עכשיו במה שחשבנו שזה יהיה, במה שפינטזנו, לנסות ליהנות מהדבר הזה, זה עדיין, אני עדיין רואה את זה, גם אם יש פה דברים קשים יותר או קשים פחות, אני עדיין רואה את זה כאיזושהי מתנה שאנחנו מקבלים.
ולנסות פשוט להיות בתוך הסיטואציה. לנסות להכיר בן אדם, גם אולי אם זה לא עכשיו הבן אדם הזוגי שלנו. לנסות רגע ללמוד על עצמנו בסיטואציה. לא צריך לחכות לקליניקה שאחרי הירח דבש בשביל לבוא לזה לפחות חברי. כאילו לפחות לבוא לזה בקטע מכבד לצד השני. כן, להתאמץ. כאילו אתם עכשיו... להתאמץ לא ליפול, זה קשה, זה קל להגיד, אבל... זה לא שאני מקלה ראש בדבר הזה, וזה קשה. אני רק אומרת שבשבילכם, זה משהו שהוא חד פעמי, זה משהו זה חוויה לכל החיים, וזו גם מתנה שמקבלים, כי בסוף זה בשביל עצמך, קודם כל. כן. אז אני חושבת כן, קודם כל, אני בעצם אמרתי לך כן על אוטומט, אני לא יודע אם זה קודם כל. ברור. בשביל עצמך, כי אתה רוצה למצוא זוגיות, אז אפשר להתייחס לזה גם לעצמך. לא, אבל זה לא בקטע גם בזוגי, זה בקטע אישי. אתה יודע מה, אני חושבת... כן, אבל לא הלכתי לשם בשביל, לא יודע, להשתפר כבן אדם. זה קרה לגמרי, אולי. כן, השתפרתי? לא יודעת, לא הכרתי לפני. לא, מה זאת אומרת? בטח שהשתפרת כבן אדם, בשנתיים שאנחנו מכירים. אני יכול להגיד לך... אתה לא תורה, כאילו מה זה לא תורה? זה תורה, אבל... אני חושב שכל אחד שהולך לשם, מבחינת הרצון שלו, ההוגה היא מתחלקת לכמה קטגוריות. אני לא חושב שאף אחד הולך לשם לא יודע, גם קשה להיות פעם להכליל. אני מדבר על עצמי, ונראה לי שגם הרבה כמוני. ההוגה היא לא 100% זוגיות. יש פה משהו גם, איזה אחוז מסוים של, אני רוצה רגע להוכיח לעצמי איזה משהו, ללמוד משהו, או לראות, אולי חלק באחוזים שלהם זה יהיה גם, אוקיי, אני לא בטוח שיצא מזה זוגיות בתוכנית, אבל יכול להיות שיצא מזה משהו אחר כך, יכול להיות שיש אחוז של פרסום, אני לא יודע, אני לא מבטל את זה. זה כאילו לא PC להגיד, אבל יש סיכוי. אני בטוחה גם, אני לא חושבת שכל מי שבא הוא גם 100% זוגיות. אז אני חושב שכאילו, אבל כן, מה שאני אומר, הנתח הוא כן גדול על זוגיות, זאת אומרת, אני לא באתי בשביל, כי אמרתי, וואי, אני צריך איזה משהו שייתן לי איזה wake-up call, איזה סתירת התעוררות על החיים שלי, ושייתן לי רגע מראה למי אני. אז אני אלך לתוכנית שידוכים. אז אני רוצה להגיד לך שאני כן. וואלה. נכון שהמטרה המרכזית היא זוגיות, אבל אני הרגשתי שיש איזה משהו אישי שאני חייבת לעבור כדי להגיע לזוגיות, אז כן היה לי דגש גם על עניינים אישיים שלי. עניינים שלי עם עצמי, עם המשפחה שלי, עם קשרים קודמים. כן הרגשתי שזה ביחד. הרגשתי שאחד לא יכול להתקיים בלי השני. שלא יכול להיות שזה יהיה רק זוגי או רק אישי, זה חייב להיות ביחד, זה תהליך שהוא במקביל, כי... שנייה, זה שונה. זה שזה ביחד שזור, אני יכול לקבל. את הלכת לתוכנית כי רצית לשדרג את עצמך כבן אדם? זאת אומרת, זה היה פה משהו של עבודה אישית? לא, רציתי זוגיות, אבל ידעתי שזה חייב גם לתת דגש על האישי. זאת הכוונה שלי. אוקיי, ידעת שזה... זה בסדר, אז אני מקבל. אז אוקיי, אז אני חוזר בי. כי הבנתי עכשיו יותר טוב מה את מתכוונת. אני חושב שאצל אולה ואופיר יש משהו שמזכיר את איזבל ונועם. נשמע כאילו וואט, מה קשור, אבל... זה באמת מה קשור, למה? יש פה את העניין הזה של גבר שמתפרש כמרצה, הוא גבר לא גברי או לא דומיננטי, דיברנו על זה פעם קודמת, אם הוא לא מספיק מוביל, הוא לא מספיק דומיננטי, אז הוא לא מספיק אולי גבר, זה לא מה שאני מחפשת, אז זה מאוד קשה להכיל את זה. אבל, להבדיל, יש פה עניין של 4 אנשים שונים לגמרי. והסיטואציה הזאת, פשוט יוצאת אחרת, בגלל שהם אנשים שונים. זאת אומרת, אופיר שונה מנועם, ואיזבל שונה מאולה, אבל אני חושב שיש פה איזה עניין של הגבר שהיא מייחלת, כל אחת מהן. על הציפייה שלהן, איך הגבר צריך להיות? איך הגבר שלהן, מה המשיכה שלהן, ולא ברמת הנראות החיצונית. מה הגבר בשבילן, שהן מייחלות לעצמן איזה גבר, אז זה לא מה שהן קיבלו, ואני חושב שיש משהו בנועם, שדווקא כן הראה לנו פתאום את הצד הזה. אני חושבת שהוא מאוד גברי, והוא כזה מתוק. ואצל אופיר או שעוד לא ראינו, או שפשוט בינתיים זה עדיין על הרגיש, והוא עדיין כזה קצת נופל במקומות האלה,
של המרצה אולי, או של כאילו, תגידי לי מה צריכה. אני חושבת ואני לא חושב שזה רע. היא אמרה שהיא לא הצליחה להבין עדיין מי הוא, ואני חושבת שגם כי כשהוא מנסה לשאול אותה כל הזמן מה היא רוצה, כן, אז כן. אבל אני חייבת להגיד שגם אני כצופה, ונכון שאנחנו רואים מעט מאוד, אבל עדיין לא הצלחתי להבין כצופה מי הוא. אז בזה אני יכולה להתחבר אליה, שמאוד קשה... אבל לא הייתי רוצה גם שהוא ישתנה עד כדי כך, כי הבן אדם הוא בן אדם רגיש, לא, הוא מדבר רגש. אבל לא להשתנות, קודם כל תראה מי אתה. תביא את עצמך בלי להתייחס לצד השני. נראה לי זה התכוונה. כן, כן, אני בטוח שלזה התכוונה. אני פשוט כן חושב שזה די, זאת אומרת, הוא מרגיש לי אותנטי. לא, אין קשר לאותנטיות. פשוט הוא לא, את אומרת שהוא לא מראה עוד צדדים בו בגלל שהוא עסוק בריצוי. כן. שתרגיש טוב, כן. אני לא הבנתי כל כך מהצד שלו את העניין של הוא נפגע מאוד מזה שהיא לא סומכת עליו. אני חושב שכאילו... גם אני לא סמכתי עלייך אחרי שבוע. ברור, זה מאוד הגיוני אחרי כמה ימים כן, הבנתי שאת פה, אנחנו פה באחד בשנה, אנחנו כנראה לא ננסה בכוח לפגוע אחד בשנה, כי הבנתי כזה מיד מה-24/7 שהיינו צמודים 5 ימים ראשונים. אמרתי, אוקיי, יש פה מישהי שהיא בחורה, כאילו, של לב טוב. זה כן הצלחתי להגיד, אבל אם היית אומרת לי, תשמע, אני עוד לא סומכת עליך ב100%. זה מאוד הגיוני. אז כאילו, לא הייתי נעלב מזה. נכון, כי זה, לסמוך זה, מבחינתי לסמוך זה רגע, זה כאילו לוקח זמן לפתח את זה. אני לא יכולה לסמוך על בן אדם ישר. אז זה מאוד הגיוני שהיא לא סומכת עליו עדיין. גם נראה באמת שהיא חוותה המון משברים בתחום הזה, אז כאילו, נראה לי מאוד הגיוני שהיא ככה זמן לסמוך עליו. כן, לא. בייחוד כשהוא לא מראה עדיין מי הוא. איך את יכולה לסמוך על בן אדם שאת עוד לא יודעת מי הוא באמת. ולא בקטע של האותנטי לא אותנטי, אלא בקטע של תראה מי אתה ללא תלות בצד השני, ללא תלות בצד השני עכשיו צריך או רוצה או מרגיש. זהו, ובהשוואה באמת לאיזבל ונועם, שאני חושב שכרגע מה שראינו, זה הפער ביניהם הוא משהו שכמו שבוע או יותר אפילו. זאת אומרת, אולה ואופיר נגיד חזרו מירח דבש, אבל איזבל ונועם כבר באיזה יום 16-17 שלהם. אוקיי. והם כבר, אוקיי, הבינו שהם הולכים על הרגע על הצד, על הניסיון הזה להיות חברים יותר. וכן, נועם מראה יותר צדדים ממנו ביחס למה שראינו בירח דבש. זאת אומרת, כן רואים... נכון. גם היא האמת. זאת אומרת, שניהם כזה... כן, נראה לי ברגע שירד לה הלחץ הזה של עכשיו אני צריכה להיות בתוך זוגיות עם בן אדם שאני כרגע לא יודעת אם אני רוצה להיות איתו בזוגיות, אז משהו באמת השתחרר שם, ונראה שהם יותר נהנים אחד מהשנייה, וצוחקים יותר. אנחנו רואים הרבה כרוך במזון אצלם בסצנות. אני אוהבת את זה. הלב גפן בדרך לשקשוקה אני אוהבת את זה. הכל מבחינתי קשור באוכל. הרביולי מהשקית. אני אוהבת את זה. מבחינתי כל הזמן. נגיד, זה משהו שהיה לי מאוד קשה איתך בהתחלה, כי אצלי הכל מתחבר לאוכל. כל אירוע הוא שמח הוא אוכל, ואתה לא חווה אוכל ככה. לא. כאילו, מבחינתך אוכל זה כדי לשרוד. אני אוכל כשאני רעב, כן. אבל אתה לא עכשיו הופך את האוכל לחגיגה. מה זה להפוך את האוכל לחגיגה? זה ממש להפוך את זה לאירוע. לא, זה לא אירוע. מבחינתי, אם אפשר לקחת גלולה שתסביע אותי, אני אקח אותה. זה בזבוז זמן. אוכל זה בזבוז זמן? בחוויה שלי, את החיים, כן. כאילו, זה פשוט, זה נראה לי, מבחינתי אוכל זה המרכז, אני קמה בבוקר, אני חושבת, מה אני אכין לארוחת ערב, כאילו, את מי אני אזמין שיבוא לאכול איתנו, מה אני אכין לארוחת שישי. זה בזבוז זמן מבחינתי, כן, אבל זה עוד קורה תוך 5 שניות נגמר, אבל זה מוזר, למה אתה מסתכל על אוכל כבזבוז זמן? אני רעב, אני צריך לאכול, אני צריך אנרגיה, אני יושב, אם אני צריך להכין לעצמי, אז בכלל, זה כזה... אבל אתה לא רואה את זה כמשהו מחבר, כמשהו מקרב, אם אני ואת נבשל ביחד, אז זה יכול לקרב, זה לא קשור. דיברתי עכשיו כאינדיבידואל, אוכל בחיים שלי. כשאת לא לידי. אבל נגיד, גם כשאני עכשיו מכינה אוכל, עכשיו אני ממש איטית, לוקח לי נצח להכין ארוחה, ואז אתה אומר, כאילו, תודה על האוכל שהכנת, אבל זה בזבז לך המון זמן. ומבחינתי זה... כי את גם לא מקבלת עזרה. ארוחת שישית את עושה פה לפעמים חברים, את 6 שעות במטבח. ואני אוהבת. ואת מסלקת אותי, את לא אוהבת שאני עוזר לך. נכון, אני לא אוהבת שעומדים לידי במטבח. אז לי מהצד, תעשי מה שאת רוצה, אבל חבל.
לא? לא יודע, לא דעתי. בכל מקרה. נייס. אצלם יש משהו וואי, פתאום, יש לי איזה כוכבית קטנה, זה לא קשור בדיוק אליהם, אבל העורך שלהם גאון. למה? נשים את זה רגע על השולחן. כי אני חושב שזה במכוון, נראה ככה, שלפעמים הם מכניסים בעריכה את כאילו ניואנסים דרך הכלבים שמדברים על הזוגיות שלהם, ככה זה מרגיש. וואי, ממש, אתה צודק. את שמת לב לזה? כן, האמת היא שכן. כאילו, מה היה? כאילו, ממש מרגיש שדרך הכלבים, שהכלבים משקפים את רפרנס כאילו לזוגיות שלהם. כן, הוא כאילו אמר, כשהם נכנסו לדירה, הוא ניסה כזה להתקרב לג'ון, לכלב שלה, וכזה, הוא לא שם עליי. לא יודע, וכאילו היה שם איזה עניין, לא יודע, שעו על זה כמה שניות, כזה, לא ישר עשו קאט אחרי המשפט הזה. זאת אומרת, נתנו לו להיות נוכח. ואז אחרי זה, כשהם היו במסעדה עם הרביולי, אז הוא אמר, היה לי היום בונדינג עם ג'ון, זאת אומרת, נותנים לזה מקום, נותנים מקום למשפטים האלה שהם... כן, אולי אני אובר... לא, אתה ממש צודק, גם לי זה עבר, המחשבה הזאת עברה לי בראש, שהם דיברו על זה שהכלבים, שפתאום הם התקרבו, ושעכשיו הוא יכול להיות לידו בלי מחסום. בהתחלה היה, נכון. וזה תוך כדי שרואים באמת את ההתקרבות שלהם. כן. לא, זה לגמרי... ותוסיפי על הקטע עם הכלבים, מבחינת עריכה, זה שהם היו במסעדה ושמו ברקע שיר של מאיר אריאל. איזה שיר? אהובתי זה? כן, לא? לא מתמסרת קל. ואז עכשיו על הקל, על המילה קל, הראו את הכרטיס קל שהם שילמו איתו. זה מכוון נראה לך? ברור, אין ספק. אתה יודע מה אני אוהבת לך? שאתה שם לב לכל פרט קטן. כאילו, שום דבר לא חומק מעיניך. גם כשרואים צילום שייקי, שזז, ואז הצלם כאילו מתקרב, ובדרך רואים איזה שיח מטושטש, ואז עוד פעם חוזרים לזוג שהוא בדיוק התנשק. זה מכוון, זה כאילו, זה נותן לך את ההרגשה של כאילו זה יותר דוקו, זה יותר מהחיים. במקום לראות שבלון, המקטעים, קאטים. זאת אומרת, מה בא לחתוך את הרעידות של הצלם? אבל ההתייחסות לחתונמי זה באמת דוקו ריאליטי, ואני אמרתי מתמודדים, תראה, הכי קטנית. אוקיי, רגע, גלשנו קצת עוד פעם, אנחנו נסחפים. אנחנו לא נסחפים, אבל אתה יודע מה? זה לא באשמתנו שאנחנו נסחפים. אני מאשימה פה רק את קשת. אבל אני אחזור לזה. למה יש כל כך הרבה פרקים בשבוע? אני לא מצליחה להתפקס. זה יותר פרקים, זה העונה שהיו בה הכי הרבה זוגות. נכון, יש גם המון זוגות. אנחנו לא נספיק לדבר על כולם. אנחנו לא נספיק, אז אנחנו מתנצלים. את הפרק הזה מאוחר. בכל מקרה, איזבל ונועם, החברות נראית על הכיפק, אבל הנה גם הם הגיעו לאיזושהי נקודה שכבר יעל מעמידה אותם אל מול אוקיי, ניסיתם, שבוע-שבועיים. זהו, לאן זה הולך מפה? מה קורה עכשיו? זאת אומרת, חסמת את עצמך לגמרי לסיכוי שתהיו ביחד, ואז עכשיו את רק מעבירה את הזמן, וטוב לך חברי. כמה חברי זה? אפילו החברי, היא נתנה שם איזה ביקורת יעל על זה אפילו לא חברי באיזה לבל גבוה של חברות. לא, אבל אתה יודע מה עכשיו נזכרתי? יש גם, כאילו מבחינת איזבל, הם עכשיו במקום מאוד חברי. היא מרגישה ככה, והיא בטוחה שגם הוא מרגיש ככה, והסיבה שהיא מרגישה דברים, והיא כל הזמן אומרת לו, נכון שגם אתה מרגיש ככה? היא מחפשת ממנו המון אישורים, אבל דווקא על השלילה, לא על החיוב. לא, אבל... מרגיש לי. אבל אם היא עכשיו מרגישה באיזושהי סיטואציה שזה פחות נוח, או שזה לא מותר, או שככה, וזה לה לא נוח, אז היא אומרת, נכון שגם אתה מרגיש ככה? ואז כשהוא אמר בקליניקה... לא, את אומרת את זה עדין, זה דווקא המקומות שעדיין קשה לי קצת לקבל אותה שם. סך הכל הרבה יותר חיובית וחמודה מההתחלה שהייתה. אני מאוד אוהבת אותה, אני חייבת לומר, אני ממש ממש אוהבת אותה. אבל עדיין קשה לי משפטים שהם לא... שהם קצת כזה מבטלים אותו בשם, עוד פעם, הכנות או הלא לשמור בבטן. אני פשוט חושבת שממש חשוב לה שהדברים יהיו... מה נתנו לנו, מה הסיכוי, כן, בטח, הצחקת אותי על זה שהוא אמר משהו, אולי נתקרב. כן, אבל זה בגלל שהוא באמת משתף עם זה פעולה, והוא לא עוצר רגע ואומר, רגע, קאט, זה מפריע לי, זה לא נעים לי לשמוע, אני לא מרגיש ככה, אני מרגיש שאני כן עכשיו איתך בפן החברי, אבל אני כן אולי רוצה... המילה לנו באיזשהו הקשר, והיא נלחצת, ואומרת, מה לנו? איזה לנו פה? נכון. אבל הוא כן יכול לראות, אני חושבת
הוא כן יכול לראות את זה מתקדם למקום זוגי, והיא שמה לזה בלוק רציני לדבר הזה. ובגלל זה הוא מאוד נזהר. מה הוא אמור לעשות? כן, אבל עכשיו באמת ראינו שהם לא נמצאים באותו מקום. הוא מבחינתו, כרגע הסיכוי הוא מאוד נמוך, אז מה, הוא יפוצץ אותו עוד יותר בזה שהוא יצא עליה? אולי מתישהו כן, כי יש גבול לכל תעלול ולכל סבלנות של בן אדם, אבל... אבל אני יכולה להבין, כאילו, לשאלה שלי על למה הם עדיין שם, אני יכולה להבין למה. נורא קשה לשחרר את הדבר הזה ולסיים לפני הזמן, אחרי שחווית את כל המיונים ואת כל המעטפת הזאת. נורא קשה, אני יודעת שצריך לשחרר, נורא קשה לשחרר את זה. צריך רק בקטע לדעתי של ביקורת קהל. לא, עזוב את הקהל, זה לא אפילו האישי פה. או כסף של ההפקה, שחבל על הזוג. אבל מצד שני גם אפשר להוציא מזה אחר כך כאילו לראות איך זה מתפתח, ואז זה אולי יותר מעניין גם לתוכנית. אני אומר פה דברים כאילו, זה תכלס הכי קר, מה, כאילו, למה להישאר? לא, תראה, אם יש זוג שבאמת, יש זוג שבאמת מתחיל חברי, ואולי יש טיפה ניצנים, ואתה אומר, והם בעצמם אומרים, יכול להיות שמשהו ילך למקום הרומנטי, אז כן. אבל מרגיש אצל איזבל ונועם, מהמקום שלה, מרגיש שזה כאילו לא יקרה. עכשיו, יכול להיות שאני טועה, אבל ממה שהיא אומרת, וממה שמתנהגת... ונראה שהיא מאוד אבל קשובה לקליניקות, ולוקחת בחשבון. והיא לא... כמה שנראה שהיא חסומה וכאילו סגורה. לא, היא לא חסומה וסגורה, היא חסומה וסגורה... לרעיון של להיות ביחד, עדיין כשיעל אומרת לה איזה משהו, אז נראה שנופל שם הסימון שמוכן לקבל ולנסות. זאת אומרת, היא לא אטומה מול יעל. אטומה זה נשמע לא טוב, אני לא אומר שכלית חלילה. לא, תקשיב, כאילו, זה לא, גם סגורה, כוונה. גם כשהם הלכו לחבר שלו שם, להופעה. כן. ואז היה רגע שאמרו להסתכל על מי שבא איתך, על מי שלידך, לתת לו חיבוק, להגיד, אני אוהב אותך. אפילו לתת את החיבוק הזה, שזה חיבוק זה יכול להיות, חיבוק זה משהו מאוד מאוד בסיסי מבחינתי, כאילו, אתה נותן חיבוק, מבחינתי לכל אדם אני נותנת חיבוק. אפילו את זה היה לה קשה. אני לא רואה איך זה מתפתח, אני לא רואה איך זה עובר את הרמה החברית, ואפילו כמו שיעל אמרה, הם גם לא כאלה חברים טובים, זה כאילו, הם מנומסים אחד לשנייה. כן, אבל הנה, נועם גם קיבל בראש קצת, ובוא נראה איך זה יתקדם. כאילו, האמת שזה עכשיו מזכיר לי לקפוץ לאיילה ושחר, בהקשר של להישאר בתהליך, מסע, תוכנית. האמת היא שלגביהם באמת לא הצלחתי להבין. אנחנו היינו שיחה על זה. הייתה לנו שיחה, אמרתי לך, שאנחנו לא כל כך רואים שם משהו רומנטי. בדיוק, מתי זה קרה? זה כשהקטע הזה עם ההופעה. נכון. שמרגיש שכאילו אין שם איזשהו ניצוץ. שחלילה הוא לא יפסיד הופעה של ברי. ברי, נכון. ואז דיברנו על זה שיש פה כבר איזושהי נורה שאומרת שזה לא הולך למקום זוגי. כן, זאת אומרת, כן, לחבר אתה אומר, כאילו, זאת אומרת, אמרנו, מצד אחד, יכול להיות שזה שריטה שאנחנו לא יכולים להבין אותה. שריטות, כל אחד עם השריטות שלו. נכון. מצד שני, אם אתה רוצה, אז מה הבעיה להגיד, כן, אני אבוא ולראות איך זה יתקדם הלאה? זאת אומרת, הוא אמר, לא מרגיש שהוא אמר לא, כי אין סיכוי, כי גם הוא בעצמו לא כל כך רואה איך זה מתפתח. הוא לא ראה את זה קדימה. וגם זה היה קדימה, זה לא שעכשיו מדברים על הופעה מחר. נכון. אבל יש לי שאלה, נכון הוא קנה זוג כרטיסים בהתחלה, לסוף התהליך? לזה הוא קנה? זו ההופעה הזאת? יש מצב, אני לא יודע. אז אם הוא קנה את זוג הכרטיסים להופעה של ברי לשניהם, ולה יש בדיוק הופעה, והוא אמר שהוא לא מתכוון להגיע, אז כאילו זה אומר המון, זה אומר שמבחינתו הוא סגר את האפשרות. ואני גם לא יודע מה קרה שם, אולי היא קבעה את ההופעה אחרי, כי הוא שאל אותה על עוד ימים, והיא אמרה שהיא לא יכולה, רק ביום הזה היא יכולה לקבוע את ההופעה. אני לא יודעת מה... הבעיה שם זה אפילו לא השריטה, עם לא לפספס הופעה, כמו שלא נראה שהוא ניסה למצוא פתרון. נכון.
שהוא רוצה רגע לפתוח איתה את העניין הזה, או להסביר לעומק מה קרה. והיא גם מאוד וגם נלווה הכל, מזה. עוד פעם זה על סמך על מה שראינו. היא אמרה שזה גם העליב אותה. נגיד אתה בתור מוזיקאי, שכל הזמן יש לו הופעות. נגיד איך אתה מרגיש עם זה שאני לא באה לכל ההופעות שלך? אני יודע שהיה לי חשוב בהתחלה, מישהי שתקבל, זה נראה לי היה משהו שחזר על עצמו הרבה במיונים, מישהי שתקבל את מה שאני עושה. היא לא חייבת לאהוב את מה שאני עושה, אבל היא חייבת לקבל את זה. ואת הכי מקבלת, ואני לא חושב שאת ב-100% אוהבת, לא, כאילו הפוך, אני לא חושב שאת אוהבת 100% מהדברים שאני עושה. מה זאת אומרת? לא, כאילו אני לאט לאט למדתי אותך, שלא כל הופעה אני מזמין אותך, או לא כל הופעה אני חושב שאת חייבת לבוא. ומתי שכן אני חושב שכדאי שתבואי, אני מזמין אותך, או אני יותר לוחץ שתבואי. לא, תראה, קודם כל... לפרגן, את אוהבת לפרגן, לא תמיד תוכל לבוא. לא, קודם כל, אני לא יכולה באמת להגיע לכל הופעה, כי יש לך הרבה הופעות. אבל אנחנו מדברים כבר ממרום השנתיים פלוס שאנחנו ביחד. נכון. בהתחלה אם הייתי מזמין אותך ולא היית בזה, אבל זה יכול להיות שזה כן היה קצת נותן לי זה נורא. תראה, הבעיה היא שאני באה, אז אני בדרך כלל מגיעה לבד, ואז אני יושבת עם עצמי, ואני נהנית מההופעה, אני נהנית מהמוזיקה, אני נהנית לראות אותך מופיע על הבמה, זה כיף לי לראות את זה. אבל זה משהו שקשה לי לעשות כמה פעמים בשבוע. אתה מבין? לא, ברור, אני גם לא מצפה. אני לא רוצה שכאילו יותר מדי נחפור על זה, כי כאילו מה שבתכלס אני בא להגיד זה שאם בתחילת, אם בצילומים, וקרה שהיו הופעות בצילומים, אם היית אומרת לי, שומע, אני לא יודע, יש לי איזה משהו, אני לא זה, אז תלוי מה זה היה, לי היה חבל. זה כן היה כאילו חבל לי. צובט לך. צובט, בדיוק. לא, אני כי זה גם היה מכיל אותי סרט על ההמשך. לא, אבל ההבדל, אני רציתי לבוא, אני חושבת שזה היה חלק מלהכיר אותך. וגם תדע לך שלבוא להופעות ולראות אותך על הבמה, זה חלק ממה שגרם לי להרגיש עליך אפילו עוד יותר. כאילו, זה היה להכיר אותך ביום-יום שלך בשגרה, ולהכיר את רז כשהוא מופיע, וכשאתה מופיע, יוצא ממך מין להט כזה, מין אש כזאת, זה היה כאילו להכיר גם את הצדדים האלה בך. ויש משהו בלא לבוא שהוא מאוד מחבא. במיוחד זאת אומרת, אתה בא לאיזשהו דבר שאתה יודע שהלו"ז שלך הוא לא יהיה בדיוק אותו דבר. למשך 40 פלוס יום האלה. אז לא יודע, ואם עכשיו הירח דבש למה נופל על ההופעה של ברי? אולי היה טס? אז ברי. לא, אז אני אומר כאילו, זה דברים שמהצד נראים כאילו, ברור שאתה עושה את הוויתור, אולי, אבל ברגע שאתה לא רואה כל כך משהו, איזה עתיד לדבר הזה, אז אני יכול להבין מאיפה זה מגיע, תוסיף לי איזה בלבלות של, הוא אמר בעצמו, על כל התקופה הזאת שהוא נמצא בה, והקושי. כן, אבל תראה, בסופו של דבר, הוא פתח את זה, והוא אמר שהוא לא רואה את זה קורה במובן הזוגי, במובן האינטימי, התשוקתי, הוא מאוד דיבר על העניין הזה של הסקס, של התשוקה. ואני רוצה רגע לדבר על התגובה שלה, לדבר הזה. אני יודע מה אתה הולך להגיד, זה האמת שזה של שניהם. כן, נתחיל איתה וגם אחר כך בקליניקה שלו. כן. אבל התגובה שלה... שאמרה לו מהמם. כן. הוא אמר לה, אני לא רואה את זה כל כך... זה לא קורה בינינו. כאילו, לא מרגיש לי שזה קורה. ככה הוא אמר את זה? כן. כאילו, כשהוא לא רואה את העניין, נראה לי, הוא דיבר על משיכה מולה. כן. מרגיש לי שיש המון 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 דרכים להגיב לסיטואציה הזאת, מאשר מהמם. אני תופס משני אנשים שיודעים לדבר ומעמיקים, או הם צינו על עצמם, שמאוהבים להעמיק שיח. בדיוק, היא בחורה כל כך אינטליגנטית, וכל כך עם אינטליגנציה רגשית גבוהה, והיא יודעת כל כך להתנסה. להגיד מהמם על זה שריון. בדיוק. בדיוק. ודווקא ממנה הייתי מצפה להעמקה פה. להעמיק בזה, כאילו, לפתוח את זה, לדבר על זה, להגיד גם מה היא מרגישה. כי כן היא אמרה בסוף בקליניקה שמהמקום שלה, היא גם לא רואה את זה, היא לא רואה את זה קורה. ומה הוא ענה על זה?
וגם הוא ענה בדיוק אותו דבר. כן. מעולה. עכשיו, שניהם... כאילו, אולי מעולה מזה שאנחנו על אותו תדר, אבל... לא חושבת. אבל לא, אני לא זה חושבת. גם כזה... אני דווקא בהתחלה גם חשבתי שהוא אמר את זה, כי הוא... ככה חשבתי לפחות, שבגלל שהוא לא מרגיש מהצד שלה, איזושהי משיכה, או איזשהו מקום אינטימי. אז הוא רוצה שידו תהיה על העליונה בקטע הזה? אז הוא אמר את זה קודם. לא יודעת. יש סיטואציה, אני לא יודע אם זה היה פה, אבל... ברגע שהיא אמרה את זה גם, וזאת הייתה התגובה שלו, אתה יודע מה? אז כן, אולי זה כן מחזק את זה, אני לא יודעת. אבל הקליניקה שלו ושל גלעד, אני חייבת להגיד שזה משהו שמאוד מאוד קיבץ אותי. היה לי קשה לצפות בחלק הזה. למה? אני אפילו לא להסביר לשים את האצבע על למה. היה שם משהו שהיה לי... אני אהבתי לראות את גלעד קצת נכנס בו. ולא בגלל שאני אוהב לא שאני רוצה שיכנסו בשחר, פשוט כאילו... הוא אומר שם איזה משהו שיכול לעורר אנטיגוניזם. על התפאורה? לא גלעד, שחר אמר שם משהו, אני רוצה להמשיך בשביל לחקור את זה, כי יש לי מה להרוויח, ואני חושב שזו החלטה שלי ושל איילה לעשות. אמר לו, שומע, אתה לא פה בשביל להעביר את הזמן ולחקור, כמו באיזה טיול אחרי צבא. תראה, אני חושבת וברור, אני מבין ששחר אמר את זה גם ממקום נקי, אני לא חושב שהוא פה ניסה לעשות איזה עניין. לא, אני אגיד לך מה אני חושבת. קודם כל, אני חושבת סליחה. אני חושבת שהוא לא באמת, הוא באמת אולי לא נמשך, הוא לא רואה את המקום האינטימי הזה קורה ביניהם, והוא עדיין רוצה להישאר, כי אני חושבת שהיא נותנת לו תמיכה מאוד חזקה. הוא עכשיו חווה אובדן, הוא איבד את אבא שלו. הוא עכשיו באבל. ואני חושבת שלצאת עכשיו מתוך המעטפת הזאת של חתונמי, לחזור למקום הזה הכואב, לפרידה מאבא שלו. זה נראה לי משהו שהוא כל כך כל כך קשה, ומרגיש לי שהוא רוצה להישאר, למרות שהוא לא רואה את העניין המשיכתי, בגלל זה. כן. כאילו, לא חושבת שהוא... כן, כאילו, הוא כעס עליו נורא שהוא רוצה להישאר, אבל אני יכולה להבין למה הוא רוצה להישאר שם. זה מעטפת שהיא נותנת לו, והתוכנית נותנת לו. מהרבה סיבות. זה פאקינג חוויה חד פעמית. זה מספיק בשביל לרצות להישאר, לא? כאילו... כן, אבל במקרה שלו אני חושבת שזה כזה סוג של גלגל הצלה. יכול להיות. הסתבכתי עם עצמי מקודם, זה נראה לי זה, בדיוק. במילה אחת הצלחתי לסכם את כל מה שרציתי מקודם. גלגל הצלה. טוב, אני לא... נראה איך הם ימשיכו מפה, זאת אומרת, כי כן הייתה שם איזו הבנה אחר כך של אני אנסה יותר לדבר, או נכון? כאילו בשביל ש... אבל איך ממשיכים? איך ממשיכים ברגע שאתה אומר, אין לי משיכה, אין כימיה, אין תשוקה, אין... איך ממשיכים? אז הוא כאילו פתאום מבין עם עצמו, שאולי הוא לא בדיוק זה מה שהוא התכוון, כשהוא אמר את זה, כאילו... כי הוא כן חושב ש... אבל הוא דיבר על זה המון, הוא דיבר על העניין הזה של הסקס, כמה זה חשוב לו, והוא גם דיבר על זה עם גלעד, והוא דיבר על זה עם החברים שלו, והוא דיבר על זה איתה, והוא כאילו, הוא תחן את הנושא הזה מכל מקום, איך הוא משחרר את זה, איך הוא ממשיך. זה נגיד משהו שאני לא יודעת, אני לא יודעת אם הוא יצליח לקרות. אנחנו נצטרך לראות. נכון. טוב, נקסט, למה אנחנו מדברים? חן וברק. כן? כן. אוקיי. דרך אגב, גם שם היה עם אני אוהבת שהכלבים מאוד דומיננטיים בעונה הזאת. אני עשיתי לי רשימה של הכלבים בעונה. אני אציין אותם, ואנחנו אולי נעשה איזה, בסוף נבחר את המצטיין. רונה. מה זאת אומרת? רונה היא מצטיינת תמיד. בינתיים היא שקטה, זה נדיר, זה טוב. יש את צ'רלי של מינדי, יש את ג'ון של איזבל, נכון? גוש, שזה הכלבה של נועם, שהוא היה איתה בקליניקה אפילו על הספה, זה היה מדהים. בלה של מור, טוי של חיה, נובה של חן, היא גם מתוקה, בדיוק באת לדבר עליה, נכון? ועכשיו ראינו את נורי של אולה גם. אני אשתף שפגשתי במקרה את חן ונובה ברחוב, ומרוב שהתרגשתי לראות את נובה, לקח לי זמן עד שהתייחסתי לחן. סליחה, חן, את מתוקית. היה לי כיף לפגוש אותך ולדבר איתך, אבל היא כזאת חמודה. באמת, כלבה כזאת מתוקה ואנרגטית. בכל מקרה, מה שרציתי להגיד, זה שהיה שם איזשהו ניסיון של ברק לאלף אותה.
נכון. את נובה, ולעשות את זה בצורה שאולי קצת יותר... היא קצת על הגבול הדק בין אגרסיבי לדומיננטי. לא הצלחתי עדיין... אני חושב שזה בדיוק מה שדובר שם, לא? סליחה. לא דומיננטי, אסרטיבי קצת. כאילו, זה הגבול שם בין... אסרטיבי לאגרסיבי? כן. אוקיי. והיה שם כבר איזשהו שלב שהרגיש עם זה לא נוח, וגם מבקשת ממנו רגע לעזוב את זה. לי הפריע בעיקר זה. זאת אומרת, הניסיון שלו ברור לי. זה שהיא מהירה לו, וזה אולי פוגע לו באיזשהו אגו של כאילו, מביך עכשיו לו זה. אני זוכר שהייתי באיזה חוג שחייה ביסודי, ואז לא אהבתי להדגים ראשון, ואז פעם אחת שהוא לימד לקפוץ ראש, אז אמר, פעם רז ידגים לנו ראשון. והדגמת? כן, לא, בסיטואציה הזאת אני כבר אין לי מה לעשות, והצלחתי טוב, אבל זה כל כך מלחיץ. זאת אומרת, וזה פה לא היה עניין של לחץ, אבל הוא עכשיו במין כזה... רצון להוכיח? כן. שאני מצליח? כן. מעולה. אבל... לא, או שלקחתי את זה רחוק מדי. כן, יכול להיות, אבל... ואז כשאומרת לו עצור, הוא מבחינתו, עד שהוא לא מצליח, הוא ימשיך, הוא חייב. עד שזה מגיע לרמה שהוא לא שם לב, שהוא כבר מדבר קצת לכן אולי בחוסר סבלנות. כן, כי עכשיו הוא משימתי, הוא נכנס למשימה. הוא נכנס למשימה, בול. מעניין אם אפשר גם פה כזה נראה שברגעים הקצת יותר קשים שלהם, זה כי הוא נכנס לאיזשהו עמוק. לא יודע, אפילו כשהוא סיפר לה ברכב על איזה אירוע שהיה לו. הוא כאילו אמר לה, אני לא זוכרת בדיוק את הסיפור, אבל הם אמרו שם משהו בקושי שהוא מדבר בכותרות, והיא מניחה לגביו הנחות. משהו כזה. זה דיברו עוד לפני, בקליניקה. לא, אבל הם דיברו על זה גם משהו באוטו. שהיא מאוד הנחתית כלפיו, שכאילו... הנחתית. הנחתית. שאמרה לו, אני אוהבת קול, ואתה פחות, משהו כזה. נכון, נכון. שהוא לקח את זה מאוד קשה, גם כשהם יצאו מהמפגש עם ההורים, שזה היה מפגש מאוד יפה לראות, ונעים, וחיובי, והדבר הראשון שהוא אמר ברגע שהם יצאו, זה... הוא חזר לה, או אוהב את קול, זה עוד ישב עליו מקודם. עכשיו, אני יכולה להביא... מאיפה זה התחיל? זה התחיל בכלל מזה שהיא קראה למתפרעים מפגינים, אז הוא תיקן אותה. הוא החליט שאם היא קוראת להם מפגינים, היא סתם ניסתה להשלים אותו, כי הוא לשנייה, לפעמים אתה כזה, הוא אומר, ואז בן אדם השני משלים אותך. פשוט השלימה אותו במפגינים, הוא לקח את זה כבר לכיוון של איזה יפת נפש, שאת קוראת להם מפגינים, כי הם התפרעו, או מתפרעים, או מפרי חוק, או... תראה, אני חושבת שהקשר שלהם, זה קשר שאני חושבת שהוא מאוד, מאוד יכול להצליח. אני כן יכולה לראות אותם ממשיכים ביחד, אבל מה שנראה לי הקושי שם זה ברגעים שלו שהוא מאוד, מאוד נכנס להוכיח עכשיו. כן. וברגעים שלה שהיא... אבל זה בדיוק זה להיות, שהוא פתאום נהיה מבן אדם נגיש ורגיש, לאסרטיבי ואגרסיבי קצת על הדרך. כן, אבל אני חייבת לומר כשהיא הסבירה לו באמת שזה היה פחות נעים לשמוע שזה הדבר הראשון שיש לו לומר אחרי השיחה, אז אני בהתחלה כזה, כשראיתי את זה, התכווצתי, אמרתי, רק שלא עכשיו, הם לא התנגחו אחד בשנייה, ועכשיו התחילו לריב על זה, כי זה מבאס, כי עכשיו יצאתם ממקום כל כך חיובי, וכן אהבתי שהוא הקשיב לה, והוא אמר, הוא כן... נכון. הוא כן ראה אותה, הוא כן הבין את הטעות שלו, והוא התנצל, והוא ירד מהעץ שלו, ואני ממש כאילו, הייתה לי הנחת רווחה כזאת, הקלה של, יופי. זה צודק, זה גם לא מובן מאליו. כן, זהו, אז אנשים כן משתפרים בתוך זוגיות כל הזמן. אז אם יכול להיות שזה משהו שאולי לפני זה היה התנגשות, ועכשיו זה מרצון להוביל את הזוגיות הזאת למקום טוב. טוב, זוג הבא. זוג הבא, רוני ושקד. אוקיי. אני חייבת להגיד שאני
העניין הדתי, קצת הרגיש לי שחזרנו אחורה בזמן. לא כל כך הצלחתי להבין, שוב, אני לא, חס וחלילה, לא מקלה ראש בקשיים שהוא חווה מהמקום הדתי הזה, אבל אני לא כל כך הצלחתי להתחבר או להבין, דווקא ממי שמגיעה מבית חצי עיראקי וחצי מרוקאי, אלג'יראי, ומשפחה שהגיעה באמת מהמעברות. מטבוחה וזוהר ארגוב. כן, מטבוחה וזוהר ארגוב. אני לא יודעת, יכול להיות שאצלי ספציפית במשפחה אף פעם לא הרגשתי את זה, שלא נתנו לזה את הדגש, אבל... אז אני מרגיש שכאילו את מבין שנינו, כאילו לך יש את היותר זכות לדבר על זה במרכאות, כי כאילו אני, המעט שבי הוא טריפוליטאי, אבל הרוב הוא אשכנזי. לא, ואז זה כאילו אסור לי לדבר, נכון? כי אני לא יכול להגיד, אני לא יודע מה הוא חווה, אבל אני פשוט, אני לא מתחבר אף פעם לשיח הדתי. כן. ואני לא מבטל את מה שהוא הרגיש כילד. בכלל לא, אני לא מבטלת בכלל, גם רואים שזה באמת נוגע אצלו במקום כואב, רואים את זה. אז כאילו, ניסיתי להתחבר אליו, אני באופן כללי לא אוהב את השיח הזה, כי גם אצלנו, במשפחה האשכנזית שלי, שמענו זוהר ארגוב ואייל גולן. מבחינתי זוהר ארגוב זה לא דוגמה במשפחה האשכנזית שלך היא מאוד מאוד רועשת, דרך אגב. יחסית. לא, סבבה. למרות שהרועשים זה הצד הטריפוליטאי יותר, אבל כן. בסדר, אבל אני גם לא אוהבת. תדע לך שכשאני מלמדת, תמיד יש בכיתה, תמיד, איכשהו מתחיל איזשהו שיח עדתי, ואני תמיד עוצרת אותם, אומר להם, תעצרו רגע, למה זה מגיע למקומות האלה? למה עכשיו צריך להגיד הם ככה והם ככה, והוא אשכנזי אז הוא ככה, והוא, כאילו, מאיפה זה, למה? קיפוח היה. אין בעיה. אבל היום, נכון, אבל זה היה. גם אני יכול להגיד לך רגע איזה נקודה על זוהר ארגוב, ספציפית. נו. תמיד אשמח לשמוע נקודה על זוהר ארגוב. זוהר ארגוב, לא, סתם, זה קטנות, זה כאילו, זאת אומרת, למה נתייחס לזה כזוהר ארגוב הוא של המזרחים? זוהר ארגוב, נגיד, קחי את הפרח בגני, שזה השיר הכי מפורסם, נכון? בתכלס, את מנתחת רגע מוזיקלית, זה שיר שהוא נפתח בכלל עם חצוצרות. איזה חצוצרות היו במוזיקה המזרחית עד לאותו רגע? יכול להיות שהיו, לא יודע, זה לא הרבה. נפתח בכלל ספרדי, ואז הוא מתחיל עם המעוול, שהוא בכלל מעוול תימני, ויש שם גיטרה חשמלית, ובאס חשמלית, וכינורות, וזה עיבוד. בתכלס, אם את מוציאה רגע את זה שזוהר ארגוב, מאיפה הוא גדל, או זה שיש לו הגשה מסוימת בשירה, שהיא כאילו מזרחית, אז את אומרת, בוא'נה, זה שיר רוק. אני רגע לא הגבתי, כי אני רוצה רגע להבין לא, כי אני אומר, זאת אומרת, למה להתייחס, אני דווקא בא להדגיש פה את היופי שבקור היתוך. עוזי חיטמן כתב לו מילים מה זה? עד מתי אלוהי. זה מאוד מעניין מה שאתה... זה עוזי חיטמן כתב. זה ממש מעניין מה שאתה מספר בו, לא ידעתי את זה. אביהו מדינה שכתב, שגם זכיתי לנגן איתו פעם אחת, ובת להופעה הזאת כן בת. לאביהו מדינה. הוא כתב את הפרח בגני, שניגענו את זה שם, נכון? אז הוא כתב את הפרח בגני, הוא כתב את זה כשהוא היה כאילו כילד חוץ, הוא גדל, הוא עבר, לא יודע, בגיל נעורים, הוא גר תקופה בקיבוץ, בכיסופים. זאת אומרת, יש הרבה בלנד, אני אומר שיש הרבה בלנד חיובי, אשכנז ומזרח בתוך המוזיקה המזרחית בכלל. זאת אומרת, זוהר ארגוב הוא בכלל לא ייצוג מבחינתי של מוזיקה מזרחית. זהו, אז אתה אומר שכאילו לקחו אותו לצד המזרחי, אבל בכלל ייצוג של כולם. הוא מזרחי, ברור. לא, במשהו... כי בהתחלה לא קיבלו אותו, אז כן יש פה את העניין הקיפוח הזה, שלא קיבלו מוזיקה מסוימת לרדיו בקלות, בעבר. זאת אומרת, כן יש פה עניין, אני לא אומר שלא, אבל אם נכנסים רגע לעומק של הדברים, זוהר ארגוב הוא של כולם, לא, כאילו, זאת אומרת, עצם, האנשים שהוא עבד, זאת אומרת, זה לא זוהר ארגוב, הוא רק של המזרחים. ולא רק זוהר ארגוב, סתם כי אמרו פשוט בפרק זוהר ארגוב ומטבוחה, וזה בסדר. לא, אתה צודק. לא, תראה, אני מקווה שעכשיו שהם עברו את המחסום, שזה היה נראה כמו מחסום מבחינתו של המשפחה, אז זה באמת רק ילך וימשיך ויתפתח, וזה נראה שזה ממש הולך למקום חיובי. וזהו, ואני מקווה עבורו שזה משהו שלא יהווה שזה משהו שלא יישב אצלו כאיזשהו מכשול או איזשהו חסם, או שתחשוב שככה אנשים מסתכלים עליו, כי... כן, מרגיש לי יכול להיות שאני תמימה, יכול להיות שכאילו אני לא רואה את זה ככה, וזה משהו שהוא כן מאוד קיים,
אני אישית לא מרגישה את זה, אבל אני מקווה שזה משהו שישתחרר שם. כי נכון. זה כבר לא צריך להיות שיח. נכון, אני קצת... אני באמת מאמינה שזה לא צריך להיות שיח בשנת 2025, השיח העדתי הזה, זה... אז זהו, רגע, בוא נעשה הפרדה, זה בדיוק מה שבאתי להגיד. אני מרגיש שאני קצת גלשתי למקום של בוא נצייר עולם ורוד, ונחיה את ביחד, כמו שאומרים, ביחד ננצח, כשזה גם כבר קצת התמסמס. כן. אז כאילו זה היה מה שאני אמרתי, וזה עוד פעם, זה קצת התנתקנו לרגע משקד עצמו, שחווה משהו, שזה לא סותר. אנחנו מדברים בעצם על יום-יום, בואו נוציא את זה רגע מהשיח. הוא מדבר על רגשי נחיתות, כאילו, ובושה קצת במשפחה, ואיזושהי השלמה. עם זה שזה סבבה, להביא את הבת זוג למשפחה, אין מה להתבייש. נכון, וזה משהו שיפה לראות. כן. אז אני מקווה שזה משהו שהוא ייקח את הדבר הזה איתו הלאה. כן. טוב, אחלה. חיה במור. כן. מהשד העדתי לשד העדתי. כן נראה שהייתה איזושהי התקרבות, הוא לא הרגיש טוב, והכין לנו אוכל. בהתחלה חשבתי שזה הוא גם בבוקר, וכזה אמרתי, וואו, איזה סיר קציצות נפלא לאכול ב-10 בבוקר, אבל זה נראה שהוא גם יותר מאוחר. היא אמרה לו בוקר טוב גם שהיה חושר בחוץ. זהו, היא אמרה לו בוקר טוב, לא הבנתי את הזמנים שם. לא, פשוט היה חולה, מרוח במיטה, אותך קם כזה שעון חורף באיזה 6-5, והיה חשוך. אני חייבת להגיד שגם פה אני לא מבינה עדיין מה קורה, כאילו איפה מבחינת הזוגיות, כי יש שימוש בכינוי חיבה, מאמי, יש נשיקה פה ושם, יש איזושהי קרבה. אבל אז, נגיד, השישי הם לא עושים ביחד, עכשיו אני מבינה שזה בגלל שבאמת חיה שומרת שבת והוא לא, אז אני מבינה את הפיצול, אבל לא יודעת, כאילו, כן אולי שווה לחוות איזשהו, לפחות סופש אחד, כן ביחד כן לעשות זהו, מתוך 6 שבועות, אז נגיד בואי נקווה שעוד יצא לנו לראות שהוא כן עשה את הצד הזה בשבילה. כן, יכול להיות. כי אפשר ב6 שבועות לעשות ניסיון אחד, אם באמת רוצים שזה יצליח, כי כן הייתה איזושהי התקרבות, מצד שני, הייתה התרחקות, כשהם ישבו עם החברים שלו, ופתאום היא פתחה כזה המון נושאים של בינו לבינה. מבחינתך, איך אתה רואה את זה? כמשהו שהוא היה... אז אני זוכר שלנו בתוכנית, מבחינתי הקליניקות עם יעל היו תמיד דבר חיובי, תמיד באתי לזה בטוב, ועדיין לשמוע שם דברים בפעם הראשונה ממך, זה הפריע לי. עכשיו, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה כאילו לפתוח דברים מול, הרי זה לא מול יעל רק, זה גם מול הצוות, וזה גם מול כולם. מול כולם בתכלס. בלי שכאילו רגע וידאת איתי, או דיברנו על זה בעצמנו, אז הפריע לי. עכשיו, חלק ממה שהפריע לי... היא פשוט סיפרה, היא לא אמרה לו משהו שהוא לא יודע, היא סיפרה, שאלו אותה איך היה, איך לכם. היא חיפשה את הכביסה המלוכלכת בחוץ. שזה... אי אפשר להגיד על תעשי את זה מצד אחד, מצד שני כן אפשר להגיד על תעשי את זה, כי זה רגע בואי... זאת אומרת, איפה באמת הזוגיות, הקרבה של... תראה, אני לא... או לשמור על הבן זוג, מה? את לא מצפה שאני אשמור עליך ושתשמרי עליי? אני חייבת להגיד שנכון, כאילו, אם זה היה לו לא נעים, אז בסדר, אני אקבל את זה, אבל אני חייבת להגיד שאני לא חושבת שיש סתם משהו כזה נורא. שאלו אותה איך היה. היא סיפרה את התחושות שלה. יכול להיות שגם פתאום היא הרגישה שאולי מרגישה שהוא לא כל כך שומע אותה, אולי מרגישה שכאילו היא צריכה רגע לפרוק את כל התחושות האלה, ואז מישהו שאל אותה. זהו, זה מה שבאתי להגיד, כי אני חושב שזה... והיא פשוט, אולי היא פתחה באמת יותר מדי, אבל... אני חושב שהיא חיפשה למי לפרוק. אבל אתה לא יכול, בדיוק, כמה אפשר להחזיק בפנים. ושכחה שיש עליה מיקרופון ושזה... כן, כמה אפשר להחזיק בפנים, וגם... יכול להיות שהיה פה איזשהו ניסיון להתקרב לחברים שלו, ואז ככה יותר להתקרב אליו, ופשוט זה יצא קצת בצורה עקומה, כי נאמרו דברים פחות טובים עליו. זה שלב א', שלב ב' היה ויכוח של שניהם על הדת מול האחרים. ולא אנחנו רוצים רגע לדבר. נכון, נכון. אני חושבת שהדת שם באמת מהווה איזשהו מכשול אצלם. כאילו ההגדרה של מה זה זיקה לדת,
וכאילו מצד אחד יש לו זיקה, אבל כל פעם חוזרים לזיקה שלו, שהזיקה שלו זה שאבא שלו חזר בתשובה. אבל הוא כל הזמן הולך למקום של כפייה. בדיוק, אני לא רואה את הזיקה אצלו. זאת אומרת, הוא לא בא לסגור, באתי להגיד, לא בא לשמור את השבת. כל פעם שמדברים על זה הוא מתחמק, כאילו, או שהוא כועס, או שהוא קם והולך. כן, וגם זהו, מה שמפריע לי שם אצלו זה שהוא לא מתמודד, הוא קם והולך, וגם בסוף הפרק הוא אמר לה, לכי תאכלי לבד, או אני הולכת לאכול לבד. נכון, ככה זה נגמר. הוא פשוט הלך. ואיך אפשר להחזיק ככה זוגיות, איך אפשר לעבוד ככה דברים שהוא לא רק קם והולך פיזית, הוא גם בקליניקות וגם בשיחות שהם כן עושים, הוא בין המילים. נכון. הוא לא ישיר. הוא כאילו מתחמק גם מלדבר את הדברים תכלס. נכון, כאילו לא מתמודד עם הדברים. ואני מבין את הקושי, אולי גם זה ממקום של לשמור עליה, עוד פעם, בהקשר של מודעות למצלמות או לתוכנית. אבל אני לא יודע, זה לא נראה שכן קורה משהו בין הצילום לצילום. כי, אני אגיד לך למה, אתה לא רואה משהו שקורה או איזושהי התקדמות, כי בגלל הבריחה הזאת. כן. כאילו, הוא בורח במילים שלו, הוא בורח במעשים שלו. בטח יותר קל לברוח אפילו כשאין מצלמה. בדיוק, אז אני לא חושבת שאנחנו נצליח לראות איזושהי התקדמות שם, אם הוא ימשיך בבריחה הזאת. זה לא יקרה. טוב, נראה מה בסוף קרה שם בפיצול, הוא הלך לאכול ומה עשתה. זה נגמר שם, אני מושג, אבל אני בטוחה שזה היה, לנו זה לא נעים לצפייה, אני בטוחה שלה זה היה פיקה וכמה לא נעים. זה לא נעים שמשאירים אותך לבד, שמקשים אותך. זה מפריע נגיד שאני פחות מחובר לדעת ממך? לא, בכלל לא. זה אף פעם לא הייתה נקודה שאמרת חבל, או היית רוצה יותר? לא, אני מאוד מאוד מאמינה בחופש של כל אדם, בחופש דעת, שכל אחד יעשה מה שהוא רואה לנכון. אם אני בוחרת עכשיו לשמור בשר חלב, אם אני בוחרת עכשיו להדליק נרות בשבת, או כל דבר שאני בוחרת, אני לא מצפה שגם אתה תעשה. אתה תעשה מה שלך נוח. אני חושב שאני אישית מאוד מחובר לרוח, ואני יכול לקרוא לזה באמת אלוהים ויהדות, ואני אוהב. זה מעניין אותי גם ברמה של לחקור ולדעת, וגם מוזיקלית, אני הרבה פעמים פוגש את זה בכל מיני דברים שיוצא לי לעשות. קשה לי עם תקסים, לדעתי. זה מה שאני פחות מתחבר אליו. זה מרחיק אותי. זה בסדר, זה בסדר. אני חושבת שהדבר היחידי... חוקים, לא יודע. כן, הדבר היחידי זה שכאילו, אתה כן מכבד אותי, את הדברים שאני צריכה. אתה וגם המשפחה שלך. תמיד, כאילו, תמיד יכינו איזשהו כינוח פרווה בשבילי, כן. ובארוחה, כן, לא ישימו לי דברים שהם בשר וחלב ביחד. אני מאוד מעריכה את זה, כי תכלס, אני פגעתי, במיוחד ברכות, פגעתי לכם בארוחה, אז... לי זה נעים לראות שאתם באים לקראתי במקום הזה, במקום שאתם רוצים, לא במקום של כפייה, כי אני בכלל לא ביקשתי. נכון, נכון. כן, וזה לא מפריע לך? כשאמא שלך עושה סלט בלי עגבניות, זה מפריע לי קצת. בשבילי. כאילו אני לא אוכל עגבניות, אז היא עושה סלט בשבילי, כולם צריכים להיפגע מזה. זה היה לי קשה בהתחלה, כי לא רציתי שתשנו משהו בדרך שבה אתם רגילים בשבילי. אבל זה יחסית קל, לא צריך לעשות כן, זהו, אבל כשזה קל זה בסדר. עכשיו זה כבר מרגיש לי, כאילו... אני חושבת שזה גם קשור לכמה בנוח כבר מרגישים עם המשפחה וקרבה, ועכשיו אני ממש מרגישה חלק. אז אולי עכשיו זה כבר מרגיש לי בסדר, וזה לא מפריע לי כל כך. יש לנו שני זוגות, אבל אנחנו כבר פטפטנו תכלס, כן, מלא. קרוב לשעה. אז יש לנו את מינדי ואסף. ואת אור ובר. אור ובר לא קרה המון מאז שדיברנו פעם אחרונה על העניין הזה של האור שהוא מול המצלמות, אור. כן, שיש כאן שם שתי דמויות שבסוף... נוספה איזו בדיחה על החנות הפתוחה, המורה במתישהו. אני חושבת שבסוף אצלו כנראה התהליך יהיה ששתי הדמויות יתאחדו לדמות אחת. אני מניחה. כי אי אפשר באמת לחיות בחיים עם שתי דמויות. כמו איזה אנימה. ואצל מינדי ואסף, גם שם יש את העניין של הדעת, אבל לא מרגיש ששם איזה מהווה איזשהו משול. שם זה כזה, הוא מדבר על השבת בשבת, היא אומרת, לא, אל תדבר על זה, פשוט מכניסים את זה. לא, אני יכולה להבין, כי היא מנסה לשמור על המשפחה שלה, אבל... כן, לא, ברור שאני מבין. שם יש עניין של נוחות, של אי נוחות. את אמרת לי את זה קודם, אבל לפני שהקלטנו, שכשאתה מגיע לדבר הזה, אתה יודע שאתה הולך להיות
איזה שינוי בחיים, באורח החיים שלך לחודשיים קדימה, פלוס מינוס, כאילו אם כל עוד זה עובד אז חודשיים. כן. אז כשאתה נותן לשינוי כל כך להראה אותך, זו החלטה מעניינת לבוא לתוכנית, כי אם אתה יודע שאתה כל כך קשה לך... לא, אני חושבת שהקושי... קרקע לא יציבה. אני חושבת שהקושי אצלם אולי, או לפחות אצלו, זה מתבטא בזה שיש לו שגרה מאוד מאוד ברורה, יש לו חיים... כן, כן, קשה לו כשיש איזו רעידת אדמה קטנה. בדיוק, בדיוק, כאילו, הוא צריך... לדעת מה קורה איתו. כן. או להיות במקום שלו, ודאות. הוא צריך ודאות, הוודאות מייצרת איזו שליטה, וזה משהו שהוא חייב אותו, וזה כל פעם שאין לו את הוודאות הזאת, אין לו את המוכר הזה, זה קצת, נראה לי זה מה שמערער שם. משהו שמאוד נוח, זה לא נוח, סליחה, טוב, זה שמדברים על הדברים. נכון. זאת אומרת, כן, גם המשפחה שלו אמרה, זה צריך לעשות ויתורים. אצלו הדבר היחידי שמפריע לי זה לא יודעת למה אני שמה לב לדברים האלה, אבל הבית שלו נורא לבן. נכון, הוא חזר לדירה שלו, והראו שוב את הדירה. גם זה היה בפרק הראשון. לבן ועוד היפיל קוטג' על הרצפה, הצבע את זה עוד יותר לבן. הוא נורא לבן. בא לי להוסיף, יכול להיות שאני לא ראיתי את כל הבית כמו שצריך, אבל בא לי כזה להוסיף שם קצת צבע, קצת צמחים, קצת זה, קצת זה. נו, נדבר איתו. אז אסף, אם אתה שומע... לא, אני אשמח לראות מהם יותר. זוגות שהולך להם טוב בתוכנית, אולי באמת מראים פחות, כי אני זוכר את זה גם על קטיה וליאור, שעד היום זה האיקוני, נכון? להגיד קטיה וליאור. אפילו היום עדיין, שזה כאילו, גם הייתה העונה שלנו באמצע, כשרוצים להגיד זוג שטוב להם, וואי, אלה הקטיה וליאור של העונה. כי הם באמת היה שם משהו מאוד... מאוד זכירים, אבל בתכלס אם רגע בודקים, הולכים אחורה, נסתי בינג' לפני העונה שלנו, פשוט לפני שכאילו התחילו הצילומים, אז לא הראו אותם הרבה. הם היו בטוב שלהם. כי שם הכל הלך מהר, מאוד מהר, מאוד טוב. כן, בתכלס זהו, לא היו היסוסים, זה כאילו על הרגע הראשון, הם גם עברו לגור ביחד בדירה משותפת, כאילו עוד במהלך הצילומים. הכל שם היה מאוד מאוד מהיר, מאוד ברור על ההתחלה, אז אני יכולה להבין את זה, ובגלל זה גם אני יכולה להבין למה הם זוג איקוני, כי זה משהו מאוד מאוד לא לא, פשוט מהחוויה האישית שלנו, שאפשר לחפור על זה אולי בפרק אחר, על הקשיים שבשידור, שבלהיות, כאילו, בתקופה הזאת של השידורים, בגלל זה אני אומר את זה, כי אני רוצה, כאילו חבל לי שעל זוג אחד דיברנו, לא יודע, רבע שעה או 20 דקות, ועל זוג אחר אנחנו מדברים 3 דקות. אנחנו מתנצלים על זה. ובא לי לדבר יותר, אבל באמת שיראו יותר, ואני רוצה להעמיק. כי אני יודע מה זה התחושה הזאת של מה, אני לא, זה, כאילו, לא מספיק מעניין, כאילו, אין, זה פוגש בסוף את כולם, כאילו, לא משנה כמה אתה שלם עם עצמך. כן, כולם חווים את זה. כן, אז בא לי, אבל זה היה רק שיראו. כן, טוב, חפרנו מלא. לא, בסדר, הנה, בול, כדאי ש... כל הזמן אני אומרת לך, אנחנו עושים חצי שעה פרק, לא יותר. אנחנו לא מדברים יותר מחצי שעה. אני בראש לי 40 דקות, ואז זה כזה בול. לא, חצי שעה, וזה תמיד מגיע לי יותר. הכפלנו, עשינו 2 פרקים אחד, עשינו הרבה פרקים בשבוע. תכלס, כן, זה... הרבה לדבר עם הרבה זוגות. כן. זה לא אשמתנו, שוב, תאשימו את קשת. שיקי טיקי טיקי ג'ום. מה? נראה לי שכן. ביי לכולם. לא. לא, למה עצרת? סתם עשיתי בצחוק. אוקיי, אז ביי.